פארים אל ידה אל קנה, עד פאר השכונה אל קנה ננה. פארים אל ידה אל קנה, עד... מה העניינים? ששש! יש פה ישיבה עכשיו של אנשים מאוד חשובים. אל תפריעו. תשמרו על השקט, אה? אתה אמרת לעשות את זה. אתה? לא נכון, לא נכון. טוב, הם אולי קצת מתווכחים לפעמים, אבל אנשים מאוד תרבותיים. אני אמרתי לא לבנות את הערי. אתה אל תגיד לא לבנות. וואלה, אני אגיד לך, בטח אני אגיד לך. אסור לבנות שם. אני אגיד, אתה תגיד, אתה אמרת, הוא אמר, אתם אמרתם, תראו כמה הטיות, איזה אושר של עברית, זה בכלל שיר דקדוק. ומה עם פיל הלבן? אני מכרתי את הפיל הלבן, אתה מכרת אותו. פיל הלבן בחיי... באמא שלי, מה זה פיל לבן? אני קצת מלחיץ, אני ראיתי פה רק שפני סלע. מה זה פיל לבן? תאמין. אתה אל תזרוק את זה עליי. אני כן אצוק את זה עליך. אתה אשם. לא, אני לא אשם. לא, אני לא. תראו, גם איזה אנשים מאמינים. כל הזמן מדברים על השם. אתה אשם, אני אשם. ברוך השם. גם כן, זה מה שחשוב. מה נשמע שלמה? בסדר, מנקים. שמע, כשאתה מסיים, אתה יכול לנקות את החדר ישיבות? לא, לא. למה? ללכלוך כזה אין לי מספיק חומר. מה לעשות? מה לעשות? זה מה לעשות. אנחנו מתחייבים לפעול באווירה חיובית ומקדמת. אפשר גם אחרת. מצביעים לאלף פי, הפוליטי. הרשימה למען כולם. הרי זה מתפלאים שאין לי זמן לנקות את הזבל ברחובות.